נועה שואבת השראה מקווין בי ורירי, אבל בקליפ של הקילר כנראה שאהבו הרבה השראה. יותר מדי. הקליפ הוא ללא ספק הצלחה, מעל ל3 מיליון צפיות, תוך 4 חודשים בלבד, וכמו שאמרנו, הוא עורר לא מעט מחלוקות. אבל מסתבר שהרעיון של ילדה שרצה עם החברות שלה בנמל ורוקדת בתוך קונטיינרים, הוא בכלל מועתק. 4 חודשים לפני שיצא הקליפ של קירל, יצא קליפ של זמרת בשם טינאשה, בשם All Hands on Deck. נראה לכם מוכר? שימו לב כמה שני הקליפים דומים. בום בום, הם מסתכלים עליי, בום בום, הם מדברים עליי, בום בום, זאת הכי מתין עניי, אחרי השיר הזה כולם עוד ידברו עליי, דיג'י שים אותי ברמקולים. בכל מקרה, הקליפ של טינאשה יצא קודם ליוטיוב, אבל השיר של נועה בעיניי לוקח. איש יחסי הציבור של נועה מסר בתגובה. אין ספק שביצירת הקליפ נעשתה השראה מהקליפ המרהיב והיוצא דופן של טינאשה. נועה קירל מביאה עם האומנות ברמה בינלאומית, ולכן אנחנו ניזונים מקליפים מצליחים מחול. יש לזכור שמדובר באחד הקליפים המדוברים ביותר בשנת 2015.